עמוד צדיק ב' שלמות הרצון והחוכמה. יש שאלה מאוד גדולה איך, איך אנחנו עובדים עם נפש האדם. איך, איך, איך עושים איך עושים שינוי? בעיקר איך, איך מעצים את הרצון, את המוטיבציה? הרבה פעמים מטופלים לא, לא מופיעים בטיפול. 180 אלף בני נוער צריכים טיפול, רק 22 אלף מקבלים טיפול. כלומר רוב האנשים לא מטופלים. מצב טוב אצל בני נוער, אצל הזקנים. זה מצב של 99% לא מקבלים טיפול, כן? למה כן מוטיבציה? למה אין מוטיבציה? איך בכלל, איך אני מעורר את המוטיבציה להתחתן כשאני לא רוצה להתחתן? איך אני מעורר את המוטיבציה להביא ילדים יותר? זה כל דבר שאדם בחיים צריך לשאול את עצמו, איך אנחנו מעלים את המוטיבציה. בעיקר כשאנחנו בדור כזה של... בואו בוא, בוא נראה איפה זה בנפש, בסדר? בואו נסתכל ביחד, תראו איתי את האנטומיה של הנפש, רגע. יש את כוחות הכתר זה נקרא, כוחות הכתר זה על מודע, בסדר? על מודע. כתר בנ... בנוי משלושה כוחות. אז זה הולך ככה, אמונה, תענוג ורצון. זה הולך לפי הגילאים. בגיל שנה התינוק מפתח כוח שנקרא כוח האמונה. כלומר הוא לומד שאחרי לילה ביום, אחרי רעב בשובע. אומר אריקסון זה כוח האמון הבסיסי זה נקרא. הכוח האמון, לשאת את הנעלם. למרות שעכשיו נעלם לי דבר, אבל ישנו דבר. אז זו בחינה מאוד חשובה. שנה ראשונה של האחים אפשר להגיד שזה הבסיס של כל הברות הנפשית שלנו. כן? כי אם אדם הוא אומר אני מאמין במ... רק במה שאני רואה, אז הוא, הוא לא מאמין. זאת אומרת, האמונה זה בדיוק הפוך. אמונה זה להכיל דבר שהוא, שהוא אינו מובן, אבל אני מאמין. שזה מדויק, שזה לטובה, כן? נקודה מאוד מאוד פנימית ומאוד שורשית באישיות שלנו. אז אמונה אחרי זה, שורש קו ימין, זה נקרא תענוג. תענוג זה עולם הדבקות, עולם הכוונות, עולם מאוד... כל אלה מקומות מאוד מאוד פנימיים, שאין לנו בדיוק השגה איך להגיע אליהם. אנחנו עובדים עם, ה... עם השכבות היותר נמוכות. אם אני ממשיך אנטומיה, יש לנו כוח הרצון. עכשיו, כל אלה כוחות שנמצאים מאוד מאוד למעלה, וכל אלה כוחות בסוף של בריאת בריאת האדם, בריאת העולם. כלומר, מבשריך זה לא כאן. אני מסתכל על עצמי, אני, אני לומד איך ההוויה הזאת עובדת. כי האדם הוא עולם קטן. אז יש לנו אמונה, תענוג, ושואף קו, קו שמאל, הרצון. בסדר? כשמדברים על רצונו יתברך, כשאני מדבר עכשיו על רצונו יתברך שמופיע בתוכי. כן? כל. אחרי זה אנחנו, יש לנו שלב שנקרא שלב המוחין. וזה שולחן עבודה שלנו. מוחין זה נקרא אחרי רצון, יש לנו אם ככה חוכמה, חוכמה זה כוח המדמה, אז אם זה שנה א', זה שנה ב', הכוח של העונג, של החיבור ההדדי. תינוק מסתכל באימא שלו, באבא שלו, מפעיל אותם, מכעיס אותם, יש איזה בניין כזה של אני אתה אחרי זה גיל הלא, זה נקרא גיל שלוש, גיל הלא, הוא אומר שפיץ גיל הלאו זה גיל של התנגדות, כן? כשאומרים גיל שלוש זה אומר ששתי נרות על העוגה, זה נקרא שנה השלישית, תראה, תחילת השנה השלישית. ואז אנחנו עוברים ל, ל, לשנה ד', זה שלב של הופעה של החלומות. ילדים מתחילים לצייר שרבוטים ראשונים, יש התחלה של עולם הציורי הפנימי, כן? ואחרי זה ככה חמש למקרא זה הבינה ו, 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 ומידות וככה, אבל מה שאני רוצה לציין שה... הבסיס, אם תרצו, של, של כל הנושא של, ה, של, ה, של הרצון, זה קשור לכוח המדמה, מבחינת ההשתלשלות של הכוחות, זה הכוח הציורי. זאת אומרת, בסוף, אתה, רוצ, אתה רוצה למכור לי משהו שאני לא צריך אותו? מה שאתה צריך לעשות זה קודם כל להפעיל את הדמיונות שלי, כן? לעשות לך, אוי, עוד פעם, נפל לי אה, זה, כל פעם. המשקפיים נשברים, אין דבר, אם אתה רוצה משקפיים, אתה צריך, נכון? ככה זה עובד? זה פרסומות, זאת אומרת, קודם כל מכניסו אותך לסטרס, כזה לאיזה היסטריה, כזה לאיזה משהו שקרה, התרחשות חווייתית, דמיונית, כן? אנחנו עם אחד עם קוקה קולה ככה, עומד ככה, אומר מסתכל, טעם בחיים, כן? נכון? זה, זה הסגנון. זאת אומרת, קודם כל עושים לך איזה, איזה דימוי כזה תמיד מעוות, בסוף, כי זה הקטע שלהם, ואחרי זה מכניסים לך איזה רצון על ידי איזה מחשבה, למה? כי הבינה היא גם בסיס לרצון. הבינה זה עולם ההבנה. זה שנה החמישית. בסדר? אז, אז אפשר ללמוד את זה יותר לעומק, שיש לנו על זה הרבה, הרבה דברים, אבל בקיצור. אז, אז מה שקורה, כשאנחנו רואים שזה ככה, אז אדם שבוהה כל היום, או, או חמש שעות ביום, בממוצע ילדים, יותר מזה אפילו. בואים במסכים, זאת אומרת, תכניס עולם של דמיונות, כשאתה מחשיך את העולם הציורי שלך, אז פתאום לאט לאט אתה לא רוצה שום דבר. לא רוצה כלום. מה, מה, מה בני מה אתה עושה? מה, למה אתה קמת בשלוש בצהריים? כן? ככה, אבא, ככה. ומה, מה, ומה, מה תעשה בחיים? לא יודע, תעזוב אותי, אכפת לי. כן, נכון? סגנון כזה. זאת אומרת שהבן אדם, אין לו רצון. אין לו רצון. וואלה. אז מה הוא עושה? הוא לוקח מעשן דברים, לוקח דברים שמרימים לו את הדופמין. כי מה עושה דופמין? למשל, לראות דברים לא, לא, לא מתאימים, למשל, באינטרנט. אז הוא עושה כאילו רצון, כן? כמו מתמכר לקפה. קפה, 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 ואז יש לו מלא דופמין, מלא דופמין, אז כאילו יש, יש לו איזה נריה, אבל זה הכל שטויות. אין לו אינו רצון, כן? <עתינו> עכשיו, מה זה המדמה? שאנחנו רוצים לתאר אותו. כי למה צריך לטהר אותו? כי המדמה הזה הוא, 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 הוא מחבר אותנו על הרצון הפנימי שלנו. בסוף אדם רוצה, אדם רוצה לחיות, אדם רוצה להתחתן, אדם רוצה להתחתן טוב, אדם רוצה להביא ילדים לעולם, זה הרצון של האדם. אז למה יש כל כך הרבה יצרים רעים, זאת אומרת רצונות חיצוניים לרצון, שעוטפים את הרצון? בגלל השכבות של דמיונות שהוא ספג, והוא לא נחשף למדמה שלו, לצעורים הפנימיים שלו. כי אם הייתי רוצה את הדברים לפי הציורים הפנימיים שלי הייתי רוצה רק טוב, הייתי רוצה רק טוב, הייתי זך ונקי ברצונות שלי, כן? ומה אתה רוצה? פתאום אדם כל מיני פנטזיות בזוגיות, כל מיני פנטזיות ב... ב, ב, ב אני רוצה כסף, אני רוצה זה, רוצה, כל מיני חובות, כל מיני דברים. מה אדם זהו, זה הנושא. זה? זה? זה מה אדם צריך לעשות כדי להתחבר יותר לזה? זה הנושא. שנצא מפה עם, עם הבנה ברורה. השנה הראשונה זה לא כוח המדמה בכלל, <דוס> זה האמונה, זה השורש של המדמה. כן. זה מקום הרבה יותר פנימי, הרבה יותר פנימי. אני יודע בוודאות שלמרות שאני לא רואה, ישנו. זה מקום מאוד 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 פנימי. אבל דיברת על הכוח המדמה של התינוק. של השנה, עכשיו אני איתך בשנה ד', <שנה> ד' <שנה> בסדר? אנחנו בשנה ד', ואז מתעורר, למשל, החלום. לפני כן, ילדים לא חולמים, חולמים... כל מיני כתמים כאלה, כל מיני דברים, אבל אין ראיתי פיל ורוד אף באוויר. אין סיפור של חלום לילדים ליל, בני שנתיים. כן. אז זהו, אז זהו, אתה צודק. זאת אומרת, אני חוזר על השאלה שלך דרך תשובה. ככל שנחזק יותר את כוח המדמה, כל הדמיונות יתעדו, ייעלמו. זה בעצם המפגש שלנו עם uh, תרבות מואב. אמרנו כבר שעמון מואב ועמלק, שלושת הגלות האחרונות, מואב זה כמו אב. תרבות הדמיונות, כאילו אבא. כוח המדמה נקרא מוח אבא, אומרים חכמי ישראל, מואב כמו אב. עמון, עמון זה אותיות נועם. נועם זה שם של אחורי בינה, זה שם של מחשבות מעוותות. כן? כמו שאמרתי לכם, טעם בחיים, כן? אז כאילו אנחנו דפוסים מאה שנה בתרבות של עמון ומואב בסוף. לכן נאמר בפרשה עכשיו, חוקת, נאמר בפרשה שמשה רבנו אל, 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 ת, אל תתעסק עם עמון ומואב, אין לנו, אין לנו עסק איתם עכשיו, וגם עם אדום. אדום שורש של עמלק. עמלק זה החיבור בין שניהם, זה הקליפה אם תרצו של האמונה. קליפה של האמונה, קליפה של המדמה וקליפה של הבינה. הן שלושת הקליפות האחרונות שאנחנו נצטרך להתמודד איתן ממש בשנים האלה. עכשיו זה הקטע שלנו, זה ההתמודדות שלנו, כי אנחנו עומדים מול הצפה של ציורים מעוותים כן? וזה הולך הרבה פעמים ללא צנועים, אבל גם אלימים, גם גם זה, ודעות מעוותות תוך כדי. ויש, זה, זה עובד ביחד, הדבר הזה. אז, אז מה זה המדמה? עוד פעם, המדמה זה שלושה, כוח, זה שלושה דברים, שלושה חלקים, עוניין לך. מה בעצם אנחנו צריכים לעשות כדי להתחזק כוח המדמה? המדמה זה איזה חכם הרואה את הנולד. אדם הוא צריך להתפלל, אדם צריך להתבודד, אדם צריך לזכך את הכוח הציורי שלו, לשמור על העיניים שלו. להתחבר פנימה יותר. כל הקודש הוא בא לחזק את כוח המדמה בסופו של דבר, כלומר להעמיק את המבט שלנו שנראה את המציאות בצורה פנימית יותר. זה נקרא מדמה מלשון ביד הנביאים הדמה לעליון. איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. דומה בדומה. הלומד מכל אדם. אני מתחבר אל השני. לתת, לצאת מעצמך, לצאת מהאגואיזם שלך. לפחוס את הגבולות של עצמך, להרגיש את השני, אכפתי לשני, לצאת מהשני. ולכן המדומיין, למשל, אין לו תפילה ואין לו אכפת, הוא אגואיסט, לא אכפת לו. כי עכשיו הוא עובד על הפנטזיות שלו, הוא אכפת לי ממך, אני אכניס אותך בתוך הדמיון שלי, אני אעשה לך את ה... אני אכניס אותך בבלוף, כן? אז הוא אגואיסט, זה, זה נורא, זה, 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 זה מגעיל דמיונות, כן? זה מגעיל, זה כאילו... זה הופך את האדם לאדם אגואיסט, הוא אכפת לו רק מעצמו, הוא משתמש בשני לצככים שלו, אוי ואבוי. ומדמה, מלשון איזה הוא חכם, המכיר את מקומו, זה נקרא. כן? מדמה מלשון אדמה. אדם מחובר לעצמו מבפנים. זה שלושת הכוחות של הכוח המדמה. זה המדמה הזה הוא מרכזי, כל שולחן העבודה של הפסיכולוג, של הפסיכותרפי, של הפסיכטר, של עובד סוציאלי, של המטפל. כשאתה רוצה לעבוד על בריאות הנפש, איזה הוא חכם, הש... השלישי זה המכר את מקומו. זה אותו חיבור הזה עצמי, פה מבפנים. וכל השיטות שאנחנו נשתמש, שהן שיטות גוף נפש, הן שיטות שיחזקו את החיבור. אז ברגע שאני מחזק את המדמה, כן, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושר. אנחנו פותחים פתרו של מחט, הקדוש ברוך הוא פותח פתרו של אולם. אנחנו משתדלים קצת. לזכח את המדמה שלנו, את הציורים שאנשים באים ואומרים, היי, ראיתי סרטים, ראיתי דברים, אכלתי, אכלתי נחשים ועקבים בילדות שלי, איך אני אפטר מהתמונות האלה, מהציורים האלה? אין דבר. תחזק את כוח המדמה, תראה שכל התמונות, כל הסרטים, הכל הכל ילד ליד, יפחת. קודם כל תקנה C2. C2, קודם כל, זה העצה המעשית. אחרי זה, אין לך אפשרות, אתה עובד, אתה רופא, אתה, אתה זה, אתה זוכר את אז... אז... אז תשים חסימת בטון. זה, זה בעייתי חסימה, כי זה, זה מונע ממך לפעמים להשתמש כל מיני שימושים שאתה שאת, רוצה, שהם בריאים וכשרים. לא, אבל עדיף, עדיף אני חושב. אז בואו נקרא את הסוף סוף מה שהרב קוק אומר. כשנתגלתה החוכמה העליונה באדם, אין גם אפשר להימצא ברצונו, ולא במעמקי תיבה בשרו. יש תכונה לחוכמה הזאת, שהיא, ככל שאתה מזכך אותה, היא מזככת יותר את הרצונות שלך. פתאום אתה רוצה שמתברר, פתאום אתה רוצה טוב, פתאום אתה רוצה... יש לך כוחות, אתה קם בבוקר מוקדם, יש לך עוז, שמחה, אתה מרגיש כוח. למה? זיככת את הציורים הפנימיים שלך. אתה חי לפי דופק פנימי. ואז יש כוחות. אתה רואה לפעמים יש אנשים, אתה רואה אותם, מה שלומך? הכל בסדר. אה, הלו, תעורר. בן אדם, איפה אתה? מה שלומך? כן, אז מה קורה בעצם? יש חוות שחסמו את הכוח הרצון. האדם שלו, שורד, יהיה טוב. אין דבר כזה, יהיה טוב. עכשיו טוב. אז איך עושים את זה? אז קודם כל אנחנו מאמינים שכוח החוכמה הוא בידיים שלנו. הכל בידי שמיים חוץ מחוכמת אדם, שנקרא יראת שמיים. כן? אל תקרא יראת שמיים, אלא ראיית השמיים אמרנו. מה זה הדמל לעליון? לראות שהמציאות כאן היא מציאות שמימית, והכל בסדר, ואתה יכול לשנות את הכל בכל רגע, במקום שחוזר בתשובה רגשית ובמבואי צדיק רגשית יכול לעמוד, אתה יכול לשנות את הכל, הכל בר תיקון או בר טיפול. תכמן את העיניים אחרת, תבנה את הכוח המדמה הזה. ו ואחר כך הרצון יבוא מעצמו. כן, חס וחלילה, אנשים שיש להם כל מיני רצונות, לא, לא רוצה לחיות, כל מיני כאלה. זה הרבה, בני נוער, זה זה עשרות אלפי בני נוער. זה בגלל החשכת כוח הציורים. וכמה שילכו לפסיכולוג, וידברו, ובוא, אני מבין אותך, וכל כך קשה מה שאתה מספר, ודורלה, זה, זה יעזור מעט. כי בסוף צריך לסיר מהם את הציורים, ה זה, זה רק דרך הבשר. דרך האור שלנו. הייתי יכול שעה שלמה עכשיו, לספר לכם על הדם של האדם. כי הנפש הוא אדם, אתה רוצה לדבר על נפש? תספר לי מה זה דם. כשאדם מקשיב לגוף מבפנים זה נקרא נפש, נכון? כי הדם הוא הנפש. אז מה זה דם? דם זה מיליארדים של תאים שמתחדשים כל כמה ימים. כל מתחדש. יש לך איזה פצע, יש איזה, איזה גוף זר שנכנס, <ח> <ח> יש צבא. של תאים שרצים, כן, אל המקום שם כדי לכבות את השריפה, כדי לסלק את הדלקת שיש שם. החמצן עובר דרך הדם, הריאות, זה בא הריאות, זה משחרר את החמצן, לוקח את ה-CO2, זה מכונה מטורפת, אבל קודם כל הדם, זה אחד האיברים הכי דינמיים שיש לנו בפנים, זה כל הזמן בתנועה, כל הזמן, לחיות. אזכיר לנו ש, ש, שגם ככה זה בנפש, אנחנו יכולים לשנות את הכל, הכל באמת בר השינוי. כמו שהדם שלך זז ומתחדש, ואתה מתים ונוצרים, כל הזמן, במוח עצם, בעמוד שדרה, כן? כל הזמן, יש יצירה של תא, תאים, כן? כל הזמן. זה פלא פלאים, זה פלא פלאים. מי שלא מאמין, שיקרא ספר ביולוגיה, כן? מה זה, מה, מה זה דם? מה זה דם, מה זה הברזל והפריטין וכל המלאכים עכשיו, הקלסיום וה-C וה-K וה-D וה-E וה-B וכולם, איך זה עובד בתא ו... וואו, וואו. וזו מערכת שהיא, לא, היא מאוד מושפעת, היא פועלת קודם כל, זה כוח עצמי, זה בדיוק התכונה של החוכמה. כמו שהחוכמה היא עצמית, ככה אדם וכל המערכות הם כוח עצמי, הלב דופק ככה. אז אבל, את, יש לך בחירה שם להשפיעה טוב. איך? על ידי זיכוך כוח המדמה. ככל שאתה מחובר יותר פנימה, אתה נושם יותר טוב. אתה נושם יותר טוב כי אתה מחובר יותר פנימה. ככל שאדם יותר בראש שלו, הוא פחות נושם. כן? מנותק יותר. עכשיו אותו דבר בגנים שלנו, אתה נכנס לתוך התא, לתוך הגרעין, לתוך ה-DNA, לתוך ה... הביטוי, הביטוי התורשתי שלנו היום הוא אפיגנטי, הכל מושפע מ-150 חומרים שפועלים בתוך אדם. אם אתה אדם שמח, אז הביטויים הגנטיים שלך הם, הם, הם כאלה וכאלה, והם לטובה, והכול. יש בחירה, בקיצור יש בחירה. אז אומר הרב קוק, אם ככה, שהוא הפסיכולוג הגדול של הדור הזה, צריך לזכור. זה פסיכולוגיה עמוקה מאוד ומדהימה. כי המשפטים האלה זה משפטים שאתה משנה את החיים שלך לפי מה שהוא כותב. כשגלתה החוכמה העליונה באדם, אין גם אפשר להימצא ברצונו. למה אני רוצה דברים לא טובים? כי לא זיככת את כוח המדמה שלך. לא כיוונת את העיניים שלך נכון. וכד יתחזה חוכמה דנה, ככה היא נראית. אין עורלה כלל, זה שריר כזה, החוכמה, והאדם הראשון נברא מהול. שהחוכמה הזאת זה נקרא עץ החיים, כלומר, הנהגה של אדם הראשון לפני החטא. ככה נראית החוכמה שלנו. כמו שאדם הראשון נולד מהול, כלומר, מתוקן, שלם. ככה ההנהגה של החוכמה העליונה, שיש בתוך האדם, היא ההנהגה שמחברת אותנו אל אינסוף ממש. כלומר, אין שם גם. אנחנו מסוגלים כי זה בתוכך. בתוכך יש נקודה כזאת שהיא, חביבי, יכולה להאיר לך את כל, ה, כל החיים שלך. רק בשביל זה תישמר. לא תטור אחרי לבבכם בחייניכם, אמרנו בסוף פרשת שלח לך. אחרי זה אנחנו ראינו עכשיו משהו מאוד מעניין. משהו מאוד מעניין. תקשיבו טוב, זה מרתק. תקשיבו, זה מרתק, תחזיקו בכיסא שלא ליפול מרוב עילפון, באמת. הרי פי הארץ נבראה מתי בין השמשות, בבריאת העולם, נכון? שתבע מה זה. אומר רש"י, אבל פי האדמה, כן, משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא לברוא את פי האדמה. פי האדמה זה בריאה חדשה. זה שתי בחינות. יש את הארץ, הארץ זה בחינה אלוקית, אמרנו זה שייך למקום ה... העליון יותר, מקום האלוקי יותר. זה המקום היותר אלוקי. בראשית בר האלוקים את השם, ואת הארץ, לא את האדמה. זה בריאה אלוקית. אבל אך, על זה יש שירבה שנקראת אדמה. כן? מה זה אדמה? ביד הנביאים אדמה, נכון, לא אדמה, אדמה לעליון. זה אדמה. וזה בחינה אצל האדם לגלות את, את הכוח הציורי שבו. על ידי הזיכוך. אתם מבינים מה שאני אומר? יש שתי בחינות, יש בחינה שנקראת מה שנברא בבריאת העולם, זה נקרא פי הארץ, אחר הקדוש ברוך הוא ידע שיבוא אחד, קוראים לו קורח, ויפתח הארץ, אבל משה רבנו אומר רגע, אבל יש, יש עוד שכבה שצריך להיפתח, פי האדמה, צריך לפתוח את האדמה, כן כמו שהמבול היה אומר פרקידא רבי אליעזר, מבול היה בכל העולם כולו, חוץ מאשר בארץ ישראל, אז מה נשאר בארץ ישראל? לנו שכבה שנקראת אדמה, כן חוץ מכל העולם זה נקרא יש, יש ארץ, כן? זה ארץ. אבל האדמה זה השכבה הקרובה לאדם, זה חוויית הארץ, חוויית החיבור לחיים. הנבואה היא תלויה בזיכוך כוח המדמה, אני עכשיו בטוב, לא ברע של כוח, בטוב, יש לנו בחירה לפתח את כוח המדמה שלנו, ואז מתגלה בחינת הארץ, זה רצונו יתברך. ומה זה רצון? ואני חוזר להגדרה של מה זה כוח המדמה, מה זה רצון, איך אני מכוון כוחות הרצון שלי, מה אני רוצה? אני רוצה את מה שיש. ממה אנחנו סובלים? מנברוזה, מה זה נברוזה? כשיש לי רצונות מטורפים, שמובאים על ידי הדמיונות. אני רוצה 70 בתולות, כל מיני שטויות כאלה. ואדם רוצה דברים לא קשורים, ואז בעצם מה זה עושה? זה מרחיק אותו מה, מהאדמה. כי הוא, הוא מקלקל את, את הבחינה הזאת. אז בא בק, קורח עם כל מה שהוא רצה לעשות, שזה בדיוק הנקודה, הוא רצה להשליט את הכוח שמאל על כוח ימין. או, oh, הבנתם? שאותו אותו נושא, בדיוק. הוא רצה להיות, אנחנו הכוהנים, כן? לא, לא, הכוהנים זה קו ימין. הכוהן הגדול זה בכלל, זה קשור לעונג, לשורש של החוכמה. הכוהנים הם בחוכמה, כן? לא סתם כל הפרשיות האלה. אז מה זה בא להגיד לנו? אנחנו הולכים להיכנס לארץ ישראל עכשיו, אנחנו צריכים לזכור שמשה אמת, תורתו אמת, כי מה עושה תורת משה? זככת לנו את השכל, להיות שכל פנימי יותר. מלא בציורים אלוקיים. וזה כדי שנזככ את זה. אבל המטרה היא בסופו של דבר להשליט בישות שלנו את הכוח הזה שנקרא כוח המדמה. כלומר שאנחנו נרצה את מה שיש, אנחנו נצייר את המציאות מבפנים, ואז לא ניפול עוד פעם בחטא המרגלים. נסתכל על המציאות בציור פנימי. ואז כוח הרצון שלנו להיאבק נגד עוג מלר הבשן, מה אכפת לנו? קפץ. עשר אמות והגיע לקרסול שלו והרג אותו. <אח> כאילו, מה מה זה הסיפורים האלה? לא, זה לא סיפור. זה אומר שיש פה מציאות לפעמים שהיא ענקית עליך. היא גדולה עליך, אבל לא ירעך כי אתה עימדי, גם בגד סלמוות. אתה רואה? בוטח בשם חסד מסובבנו. אתה כאילו חי באיזה ביטחון כזה. שבא מהזיכוך של כוח המדמה. וזה הקודש. זה הקודש. הקודש הוא מזרים באדם דם טהור שעושה שכל מה שהוא עכשיו הוא רוצה, זה בדיוק מה שצריך. אתה לא כאילו, מא... אין לך פער בין הרצונות שלך לבין המציאות שלך. כן? יש לך שביעות רצון, דבר שהכי חסר לאנשים היום. שביעות רצון, מבסוט, טוב. כן? עליתי לארץ בהתחלה, אז היו, היו, היו חברים פה בקרית משה, אחד בא אליי ואומר, אתה מבסוט? לא ידעתי מה זה מבסוט, אני מסתכלת במילון, אבל קודם כל, כשאתה הולך חדש, מה אתה עושה? לפני 35 שנה. מה אתה עושה? אתה מחייך כזה, אתה אומר, כן, אבל לא ידעתי מה זה מבסוט. לא הייתי במילון, פתאום ראיתי שזו מילה שמשתמשים כל יום בערך. זה לא התבייש לי, מה זה מבסוט, כן? אדם הוא צריך להיות שבע רצון, להיות מחובר, מה זה שבע רצון? אני שבע מהרצון. הרצון שלי הוא קשור ל... לשבע, לשבע זה המלכות, כן? שבע רצון, מחובר, מחובר נכון, נכון למציאות. אני חושב שהדבר שה, הזה שאדם הוא לפעמים אומר, רגע, למה יש לי רצונות שלי שלא קשורים לחיים שלי? כן, אדם חי באיזו סתירה כזאת. הוא אומר רגע אבל הייתי רוצה ככה הייתי רוצה אישה אחרת בעל אחר זה לא מה שחלמתי זה לא מה שציפיתי מה זה הילד הזה זה לא מה שרציתי אני הייתי גוף אחר הייתי זה אחר עושים ניתוחים פלסטיים עושים כל מיני דברים אנשים מסובכים עם בעצם מה עם זה שהם לא מאמינים שהשורש של החוכמה והרצון זה אותו שורש באותו בא, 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 נקודה כן רציתי שם לא, לא. אם זה, אם זה פנטזיות, זה נקרא יצר הרע. מה <אז> זה יצר הרע? זה, <אז> הקליפה, זה הקליפה של הרצון. לא. מה ההבדל בעצם? מה מברר לנו בין החיזיון של החיים העתידים של מדינת ישראל, של איך יראה מטוס, של כל הממציאים הגדולים של ההיסטוריה? השכל הישר. השכל הישר מבחין בין דמיונות למדמה. בין רצונות שווא שנקרא יצרים רעים, לבין הרצון הפנימי האלוקי. השכל שלנו הוא הבורר, הוא זה שעושה לנו את הבירור, רגע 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 מה עכשיו מה עכשיו אני רוצה משפחה עשרה ילדים, רגע אתה התחתנת, אתה בן חמישים, מה עשרה ילדים, אשתך באותו גיל, מה עשרה ילדים עכשיו, לא קשור, לא קשור, תרד מהעץ, חשוב השכל שלנו עוזר לנו לבחון, כן אדם אומר רגע אז אמרת שהעיקר מדמה אז עכשיו אני מדמיין שאני, אני יודע, כל אחד עם הסרט שלו, אבל שמע, תפעיל שכל ישר, זה לא, זה שטויות מה שאמרת עכשיו. לאט לאט, שוויה, שוויה ביידיש. כן. כלומר, החיבור לארץ זה מצידו יתברך. חיבור לאדמה זה הבחירה שלנו. אנחנו בוחרים עד כמה אנחנו פוגשים את האדמה. כשאתה מטייל בארץ, אתה מטייל, עד כמה אתה חי את האדמה של ארץ ישראל. זה חוויית הנוכח. אדם, הוא יכול להיות כל הזמן עם זה שלו ולצלם כל הזמן, לצלם, לצלם. זה מחלה נפשית כזאת. כל מה שרואים, בכלל, כאילו, רגע, אתה חי, אתה נושם, תחבר לאדמה, תנשק את האדמה, תתמלא באדמה, אדמת ארץ ישראל. תחי את האדמה. עכשיו, האדמה הזאת, זה חוויית ארץ בסדר אז עכשיו הכי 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 בעל מחלוקת שלא יהיו לשם שמים הכי מנותק מן האדמה הכי לא קשור לארץ לא קשור לשניהם הוא לא חי את המציאות כמו שהיא הוא רוצה משהו שלא קשור ל, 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 לארץ זאת אומרת למציאות וגם אין, אין לו חיבור הוא לא, הוא לא חי רגע אתה לא מבין כוח אתה לא הבנת לא היית ביציאת מצחיים לא ראית את הים לא ראית את הזה לא, מה מה כי, לא, לא מבין כן, השאיפה שנק... קשורים לארץ ולאדמה על ידי זיכוך כוח המדמה. כי מה זה המדמה הזה? הוא ממקם אותנו לתוך המציאות שלנו פנימה. אנחנו פוגשים את המציאות איפה שאנחנו. ב... שעה ב... נכון. אדם בחוץ לארץ הוא מדומיין. יהודי בחוץ לארץ מדומיין. הוא מדומיין. הוא מדומיין, הוא חי בדמיון של כסף, של כוח, של זה. הוא, הוא מנותק מעצמו. אין חיבור עצמי. לכן אין נבואה בחוץ לארץ. <אח> אין נבואה בחוץ לארץ. לכן גדולי ישראל לא דיברו על כוח המדמה עד שהגיע הרב קוק, הרב חרלב והרב הנזיר. למה? כי לדבר על מדמה בחוץ לארץ זה עבודה זרה בערך. זה לדבר על דברים שאנשים נכנסים באמת לכתות, לכל מיני שטויות, כל מיני דמיונות. שהדבר שהוא הכי מדהים, הוא יכול להיות הכי מגעיל, הכי נמוך, הכי, הכי דל. אם, אם אתה מדבר על זה במקום שהוא לא שייך. לכן מדברים פה בארץ ישראל, בירושלים, במכון מאיר, בשנות הגאולה המתקדמות. אנחנו עכשיו יכולים לדבר על זה, בריש גלי. כן? אבל צריך מאוד מאוד להיזהר, כי בחוץ לארץ, אדם סוגר עיניים ואומר, הנה אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני רואה. אני לא רואה כלום, זה שטויה, אין ראייה. ראיו שלם, ראיו שלם, מה זה? תלמידי הבעל שמתו הוא רוח הקודש האלהם בגלל הזיקה לארץ ישראל. זה הכל היה בגלל ההתקשרות לארץ ישראל. ומי שלא, אז לא. הרב, אני יודע, גדולי ישראל שלא היו קשורים, כן, לקדושת המקום, כן? אז לא היה לא, לא להם אפשר, זה, זה לא היה ב, ב, בסגנון שלהם, כן? למדו גמרא. לא, מחשבה, הכוונה, כאילו. אבל החידושים האלה של הרב קוק, זה לא, זה לא חידושים שהיו אצל הרב שמשון רפאל הירש, או לא יודע, או רב רם אשל, כן? זה לא, זה לא, זה לא החידושים האלה. הכוח הציורי. תראו מה שהוא אומר. מה שהוא אומר. זה מדהים, הרצון נפגם אחרי ההסתרה של החוכמה הבהירה. כן, זה מה שאמרנו. זאת אומרת, הרצון הוא פתאום הוא נפגם. כי אני מסתיר את החוכמה, את הראייה הפנימית הבהירה הזאת. שאז מתגלה הרצון והחוכמה הם שני עניינים. מה שהוא גילוי של טעות, אני חושב שהם שני עניינים נפחדים. אני רוצה ככה, אני רואה ככה, ואני רוצה גוף אחר. אני רוצה לעשות ניתוח כל הגוף שלי, הכל, לחליף הכל. <laughs> דוקטור תחליפי הכל. השיער, העיניים, האף, היום שאני רוצה לשנות הכל. <laughs> הכל. <laughs> אז זה דמיונות שבאמת עניין ומהות אחד הם, כן? והכל בגלל חוסר בהירות של כוח, כוח החוכמה. וכשם שהחוכמה העליונה בהירה באמיתותה, כך היא צלולה בטוב, בטובה, בטובה, מצד בחינה רצון. שבה, שבה, בסדר? זה ממש ממש פסקה חשובה. מה, ש... מה מונע, אגב, הוא את, ה... את, ה... את, ה... את הזיכוך הזה? מונע הוא העוון את גילוי החוכמה. זו פסקה אחרת, אבל מובא כאן לא סתם, כי זה הנושא. ב... ב... ת... נו, נו, נו מה, מה אני עושה? פשוט תחזור בתשובה. תחזור בתשובה. העוונות שלך הם כחיץ, כן? כ... כמפחיד עלוב זה נקרא. בינך לבין השם יתברך. מפני שהוא פוגם את הרצון. האדם עושה עבירה, עבירה גורית עבירה, עוד עבירה, ולאט לאט אדם חי בעולם של יצרים ובעולם של חיצוניים ואז הוא מנותק מהרצון שלו, ועיקר הופעת החוכמה הגנוזה היא במעמקה הרצון. אז אדם בעצם צריך להגיע למקומות האלה, זה קשה, בנושא שרצון, למשל, אני רוצה לעורר את הרצון אצל השני, אז אני צריך בשביל זה לראות אותו בצורה חיובית. עכשיו אנחנו עושים את המדמה מצד החיבור ביני לבינך. אני, יש לי ילד בבית, אין לו מוטיבציה. אני רוצה בשבילו, תתחתן כבר, בן שלושים, אתה צריך להתחתן. מה אני צריך לעשות כהורה? להסתכל עליו בעין טובה. זה משהו שהוא צריך אותי. מה הוא לא צריך שכל בוקר אני אעיר אותו, אגיד לו, נו, מה עם החתונה? לא, הוא לא צריך. למה? כי הוא יודע יותר טוב ממך, הוא סובל מזה יותר ממך. אז למה הוא לא רוצה? כי אתה רוצה במקומו. כי אתה מסתכל עליו בצורה חיצונית, חשוכה. אתה מחשיך לו את הכוח הציורי שלו על עצמו, הוא לא מאמין בעצמו. אז כדי שיאמין בעצמו, הוא צריך לזכך את הכוח המדמה, ואז בעזרת השם הוא ירצה את הטוב בעבורו, וזה יבוא ממילא, היא לא תפילה פתאום, כן? אדם יש לו תפילה כשיש לו תסכול, הוא מרגיש שאני לבד, אז הוא, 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 הוא פתאום, הוא, הוא קורע את, את המסכים האלה של הדמיונות שלו, כן? אז לכן כל רווק צריך להתנזר עוד יותר מכל מסך, כן? ממש להתנזר. ולהשתעמם שם. כי בהתחלה זה שעמום. אדם שרגיל לכל הזמן להיות ב... זה, הוא, הוא, הוא פתאום, ולאט לאט לגלות את החיים מחדש. כמו אדם שעושה, שרוצה לאכול בריא, כן? אז כשאתה רוצה לאכול בריא, בהתחלה, זה קשה. קשה, אתה עובר לגזר ואנדיבים. כאילו, מי רוצה לאכול כל היום כמו ארנבת, כן? אז אתה, אתה רגיל לבשר, קטשופ, סטייק, אנטרוקוט, לא יודע, משהו, אתה יודע. שינוי מקום, לא משנה מזל. לא יודע מי אמר את שינוי מקום משנה מזל. אני בדקתי את זה בשבילכם, אל תעשו את הטעות הזאת. לא עוברים מקום. מאיפה שאתה הכי טוב. עברתי יותר מדי זירות. זה טעות. לא, לא, חוץ מזה בכלל, לא בשיח. לא דיברנו על זה בכלל. אומר איתך בין פרדס חנה לירושלים, סתם, איפה שאתה, אתה גר, פרדס חנה שם, פרדס חנה, אתה בירושלים, בירושלים, הכל בסדר. תלמדו אין חכם ניסיון שיגעתי את הילדים. אה, רציתי עוד פסקה, מה? סתם, סתם. סתם, זה הרצון, הנה, הרצון זה ארץ, זה המציאות, המציאות שאתה רוצה לשאול שאלה, לכן, מה שאני ציפיתי, ציפיתי שאני הולך ללמד עוד פסקה, אני לא אעשה את זה, כי המדמה, אדמה, איזה הוא חכם, אני לומד מכל, סתם שאני צריך להגיד, בכבוד, בכבוד, לא, לא, חס וחלילה, לא נספיק, לא נספיק, בכבוד, בכבוד. יפה. לא, כוח המדמה השלילי זה נקרא דמיונות. בואו נעשה סמנטיקה. כוח המדמה שלילי זה דמיונות. הם באו לארץ עם הנהגה שנקראת הנהגה של מלכות לאה, של מודעות. המודעות היא נשארת במסגרת של מה שאני רואה אני מאמין. רק המדמה הוא מסוגל לשאת את הנעלם. אני רואה מציאות קרואה, אני מאמין through, בתוך המציאות הקרואה הזאת אני רואה שלמות. זה רק הכוח הציורי שעליהם ליהושע בן נון, בגלל היוד שנוסף לו, ובגלל כלב בן יפוני השתחווה לכתבי הצדיקים, כב, כבל האבות. זאת אומרת, קיבל את הכוח הזה מהכוח הציורי הזה, שאנחנו בעבור זה באנו לארץ. לא באנו לארץ לשחק ג'ולות. באנו לפה כדי להיות נביאים. ואם לא נביאים הם מה? אז בני נביאים. למה אין נבואה? אין נבואה כי כל החינוך שאנחנו מקבלים מכיתה א' עד כיתה י"ב זה להצליח בבגרויות חמש יחידות. אז מישהו ש, שבנה את עצמו לפי המודל המערבי הזה של חמש יחידות, יוצא מה זה מבסוט, קיבל בגרויות חמש יחידות, אבל בעיקר הוא התרחק מעצמו הרחק קילומטרים. עכשיו הוא צריך לתקן את ה-12 שנות לימוד האלה על ידי מכינה קדם צבאית. הולך עם מכינה קדם צבאית, שם סוף סוף הוא לומד לרוץ, הוא לומד להתחבר לחבר באמת, הוא לומד לאכול קש הוא לומד גם... תורה, אמונה, והוא בא למכון מאיר, והוא לומד, וזה, ואז הוא מתחיל קצת לחזור לעצמיות שלו, לעצמי שלו. הוא מתחיל לזכה קצת את כוח המדמה. שני מוסדות חינוך מצליחים בארץ. גן ילדים ומכינות דם צבאי. כן? Okay? וישיבון. כלומר, בין לבין טעון שיפור, אבל טוטאלי. למה? כי בלי זה לא תהיה נבואה. כי נשאר כל הזמן בחיצוניות של החיצוניות, למד לאנשים לפטם אותם חומץ, כמו שאומר הרב קוק, ואז אם אין עצמי, אתם זוכרים את הפסקה הידועה והחשובה שאנחנו אמרנו שצריך ללמוד אותה בעל פה ועדיין לא למדנו אותה בעל פה, אז לכן אנחנו נזכור אותה, כן? אני ואני בגולה. מה אני בגולה? כן? איפה זה אני בגולה? מישהו יודע בעל פה? זה עמוד. אני בתוך הגולה. ואם אין אני, אין אתה... אני בתוך הגולה. אוי, איזה פסקה, זה פסקה זה. איזה פסקה זה. ואם הרב לא, קוק לא היה, לא היה כותב את זה, היינו צריכים לכתוב את הפסקה הזאת. טוב, אני לא מוכשר כמו הרבנים. הרבנים עושים ככה, תשכמוצים. ובכן, ובכן, יש פסקה כזאת, אבל זה יבוא. יעבור, בסוף זה יבוא, החל ידי אמונה, הכל יבוא, זה נסיעת הנעלם. טוב, יש פסקה כזאת, שאני בתוך הגולה, שיעורי בית לפעם הבאה, יש מבחן על הפסקה, לא יודע, אני לא מוצא. זה מעניין, כי זו פסקה שקופצת ככה, בום. לא יודע. לא, אין, אין לא, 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 לא גאון. אז בקיצור, יש פסקה כזאת, וזה אומר, אומר מפטמים את האנשים בחומץ. כן, זה פסקה חזו... באים מחנכים מלומדים, מפטמים את ה... בחומץ, זאת, תן מים, חבל, חבל. אתה בעצם מחמיץ את ההזדמנות הזאת לגדל דור חדש, של הנשמות של, ה... של הצעירים של הדור הזה הם, הם נביאים קטנים. נביאים קטנים. אז למה אין נבואה? שנזכה, חבותיי, מוריי ורבותיי. <עוד> נזכה. <עצור> אני עובד על עצמי. הנקודה של המדמה, שזו עבודה אני על עצמי, אני לא יכול לעבוד על המדמה שלך. ככל שאני יותר בעל עולם ציורי יותר זך ונקי, פחות מוצף בכל מיני ציורים חיצוניים ושכרים, אגב, זה, זה פיתחו של מחט, אל תיבהלו אדם יוצא מפה ויגיד, רגע, על מה הוא דיבר? זה, זה גבוה מדי. קצת, קצת פחות דמיונות, קצת פחות, הקדוש ברוך הוא פותר פיתחו של עולם זה רק עניין של השתדלות. <עצור> <ו> <עצור> וזה עובר אוטומטית, או מה חשוב, הפסקה הבא, זה הפסקה הבאה, האמת. יש לנו שלושה מקיפים זה נקרא. מקיף בינה, הוא צמוד והוא קרוב, הוא עובד יותר על הסביבה הקרובה. יש מקיף חוכמה, שזה פועל למחקים, זה לא רק הילד שלך, זה גם השכנים שלך. ויש פועל, ש... ויש עוד מקיף ענק שנקרא כתר. זה מקיף, מה זה מקיף? זה אתה משדר שדר כזה שמשפיע על כל המציאות כולה. זה מאוד חשוב להבין שאנחנו פועלים על ידי עיגולים מאוד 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 רחוקים גם כן בעצם העבודה על עצמנו כן ובזכות האינטרנט זה בכלל האינטרנט הכשרה אנחנו מסוגלים להעביר דברים למרחקים אתם יודעים גם אנשים רואים את השיעורים וזה פלא פלאים באמת זה פלא פלאים זה פלא פלאים שאתה בלחיצה על כפתור יכול להיכנס לעולם של חוכמה והכל אמרת <עת> השם? אני חושב מצד המצוקה, חלילה ו... הנוסחה, הנוסחה של, המצ... ש... של המדמה, הנוסחה של פיתוח המדמה זה תמיד שהייה בתחושת החסר. שהייה בתחושת אדם מקבל איזה שוק, איזה, איזה משהו בחיים שלו. הוא עושה חיבור כפול. מתחבר לעולם של אמונה אזעקה, אבל קודם כל הוא מאפשר לגוף שלו, על הדם שלו, לעבוד. אדם פתאום זורם, מרגיש דופק לב, הוא מרגיש רעד, הוא מרגיש בחילות, הוא מרגיש כל מיני סככורות. לאפשר, הגוף יודע איך, זה לא מחלה, זה ריפוי, הגוף יודע איך להוציא את המתחים. ואז אתה מחזק את הנפש שלך. אין חכם כבן ניסיון. הוא אמר פה בפסקה, דילגנו על זה, שגם הבשר של האדם מתחזק על ידי זיכוך המדמק. הבשר, איך קשור הבשר? כולם בחוכמה, עשית. עולם העשייה, עולם של הגוף שלנו. הוא מושפע מהצורים הפנימיים שלה כן? אז נראה את זה בהמשך כי זו הפסקה שרציתי שנלמד. טוב.